שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 בספטמבר. בוקר מצוין, גם להיות בחברת אנשים, גם ליהנות מטיפוח והזנה. יש לנו ירח בבטולה שנמצא במשושל ונוס בבוקר ובמשולש לקרס, זמן שאנחנו יכולים להרגיש שהיקום נותן לנו חזרה את מה שמגיע לנו ושמשתפים איתנו פעולה, היקום באופן כללי ואנשים באופן טיפה יותר פרטי. ממה צריך להיזהר היום? בערך בשעה 6 בערב, ותזכרו שמרגישים את זה כבר כמה שעות לפני וכמה שעות אחרי, יש מולות בין הירח לנפטון. זה זמן שאנחנו רגישים במיוחד, זמן שבו אנחנו יכולים להיפגע מאוד בקלות, וגם זמן שאנחנו יכולים למשוך אלינו חוויות או אנשים שהם לאו דווקא מתאימים להיכנס לאורה שלנו. זה זמן שיותר חשוב שנשים בו יותר מחסומים, שנהיה יותר סגורים, שיותר נסנן מה נכנס ומה יוצא אצלנו. גם מאוחר יותר יש מרובע לשבתאי בשעה 9 בערב, מה שאומר שיכול להיות לנו מאבקים או חיכוכים עם גורמי סמכות או אנשים בוגרים מאיתנו, צריך להיזהר מזה. מאוחר בלילה כבר דברים נרגעים ויש לנו לילה מלא אינטואיציות, יכול להיות שיהיה לנו אפילו חלומות מודעים וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.